בסרטון הבא אני אראה לכם איך עושים קידוחים ידנית בדלת. אם אתם רוצים לעשות איזשהו אלמנט שאין לכם אותו בקבינט סנס או באיזושהי תוכנה של קידוחים, אז אפשר לבצע אותו ידנית. אז במקרה הזה עשיתי פה איזשהו דלת שזה המידה שלה, אוקיי, ובעצם עשיתי אותה תחת שכבה של R8 כדי שיהיה לה בעצם את החיתוך של R8. עשיתי את זה דרך יוצר חזיתות, וכרגע מה שאני צריך לעשות זה למקם אותה על ה-0 פה, בסדר, על ה-0 של הפלטה. אז אני אעשה לה move עם הכלי הזה, אני אעשה לה absolute מהפינה הימנית, אני אגיד לה 0, 0, apply, ואז כל הדלת הזו זה להיות על ה-0. ועכשיו אני פשוט מתחיל לצייר את כל הסרטוטים שלי וממקם אותם. יש לי פה אז 1, 2, 3, 4, 5 קידוחים. הקידוחים זה אלה, יש פה הגדלה שלהם. זה חור 35 ועוד שני חורים של 6 מילימטר מהמרכז ו-48 אחד מהשני. קוטר של החור, יש פה קוטר של החור, אני לא רואה קוטר, אבל זה לא משנה, אפשר תמיד לשמות את הקוטר. מרכז זה מרכז, אז אין בעיה. וכאן נראה לי שהם טעו, 130 זה פה וה-90 זה פה. לפי המרחקים בעין זה נראה שזה יותר גדול מזה. אז בואו נתחיל. אני עושה חור 35. יכול לקחת את זה, עיגול, ולהגיד 35, ולשים אותו פה. ועכשיו אני יכול להתחיל למקם אותו. כשהמרכז של פה אני יכול להתחיל למקם אותו. אז אני בא ואני מסתכל על הסרטוט ואני אומר, הוא נמצא במרחק 4 מהקאנט, אז זה אומר שאני צריך לקחת חצי קרסום שמאלה ועוד 4. כדי שהוא יגיע לפה לצד הזה אני צריך לקחת חצי קרסום, אז אני אקח אותו שמאלה, מוב, אני אעשה לו רלטיב זה מאיפה שהוא נמצא כרגע, לקחת לכיוון מסוים, ואני יודע שהוא ייקח שמאלה מינוס 17.5, שזה בעצם חצי מ-35 מילימטר, ואז הוא נמצא ממש על 0. עכשיו אני יכול לקחת אותו עוד 4 מילימטר, נכון? אמרנו 4, בסדר, אפשר גם ישר לעשות את כל המספר, 4, אז אני אגיד לו מינוס 4. וקיבלתי את מה שרציתי, 4 מילימטר מהקצה. עכשיו אני יכול לשים את העיגולים הקטנים, אני יכול לשים אותם אפילו במרכז של זה, נניח עם 5 מילימטר, אני אשים אותם במרכז של זה, ואני אתחיל להזיז אותם. אז נניח רואים שפה העיגול הזה הוא 6 מילימטר מהמרכז חור, ו-24 כל צד. אז אני אגיד לו ככה, מפה תהיה 26 מילימטר, 6 מילימטר שמאלה, אז אני אגיד לו תהיה מינוס 6, כדי שזה ייקח שמאלה 6, ו-24 פלוס ב-Y, אבל לפני שאני אעשה את זה, אני אעשה לו העתק הדבק. copy, paste, כדי שיהיה פה שני העתקים. אז אחד אני אקח אותו ל-24 ב-Y, ואת השני אני אקח מינוס 24 ב-Y, כדי שיקח אותו למטה. וקיבלתי את מה שרציתי. מה שאני נשאר לי עכשיו זה רק להזיז אותו כמה שאני רוצה למעלה ולמטה. אז אמרנו שהראשון, המרכז חור שלו, הוא נגיד 90, או 130, זה לא משנה. נניח זה היה הפוך, כי זה נראה בעין הפוך, אז נניח הוא 90, אז אני פשוט אומר לו שהוא ייקח 90 למעלה. אז אני אסמן את הכל, אני אעשה move, ואני אגיד לזה שזה יהיה רלטיב, ב-90 למעלה. Enter. וקיבלתי תוצאה שזה מפה, אני יכול לקחת את הבחירה הזאת, מפה עד לפה, 90, כמו שרציתי. עכשיו אני יכול לעשות את זה, למחוק את זה, ואני יכול לעשות עכשיו על כל זה, copy, העתק, הדבק, paste, ולהרים את כל זה למעלה. כמה אני ארים את זה למעלה? האחור הבא נגיד הוא 130, אז נגיד זה 40 הפרש, אני יכול להגיד לו שיהיה למעלה 40. אבל יש פה איזשהו עניין, בואו נראה, הוא 130, הוא 90 מזה, הוא 90 מהחור הבא, מהמרכז חור של זה. אז אני אעשה קונטרול Z, אני אעשה אחורה, ואני אגיד לו שיהיה 90 למעלה מפה, 90. ואז בעצם מפה הוא
90, מפה הוא 90. אז זה כן נכון, זה 130. לא, זה לא, מה שבשרטוט פה נראה הגיוני, זה אמור 90 ו-130. זה נראה יותר גדול מזה. אז אני יכול לקחת אותו יותר גבוה, נגיד 130, אז אני ארים אותו עוד 40 למעלה. אקח אותו פה, יעשה לו עוד 40 למעלה. ואז מפה לפה 130. ככה זה נראה בשרטוט. 130 ו-90, וזה רק הפוך ביניהם לדעתי. כמו פה. בעין רואים שזה הפוך. ולעבור לחור הבא. החור הבא הוא, אפשר לבדוק מה החור הבא. אז החור הבא הוא מלמעלה. אז אני יכול לעשות אותו דבר מהחלק העליון. רק במינוס. אני אקח את כל השרטוט הזה. הראשון 60, השלישי 90, והרביעי הוא מהקצה 970. אני יכול לקחת את החור הזה, אני אבחר את כל אלה, בלי הריבוע החיצוני. אם אני בוחר מפה משמאל לימין, זה בוחר רק את מה שבתוך הריבוע. אם אני אבחר מימין לשמאל, זה יבחר גם את הריבוע החיצוני. אז אני אעשה משמאל לימין. ואני אעשה Ctrl C, או בקיצור, מקש ימני copy, ואני אעשה מקש ימני paste, להדביק, ואני אמשוך את כל זה מהאמצע עד למעלה. עד לפה, ואני אגיד לו, רד למטה. כמה שרשום פה. יכול להגיד לו, רד למטה, 970, וברווח, כמו שעשינו מקודם. למטה, מינוס 970, וברווח אמרנו 17.5, מינוס 17.5, נכון? רגע עשינו עוד מינוס 4. זה 970, אותו דבר גם על כל השאר. עכשיו לפני שאני עושה את הדברים האלה, עדיף שאני אשלח את כל עיגול לשכבה שלו, אז אני אעשה move to layer, מקש ימני, new layer, ואני אגיד לו 35. ואת אלה אני אשלח אותם לשכבה שנקראת new layer 5. וגם את זה אני אקבע ל-5. וגם את אלה אני אקבע זה ל-35, זה ל-5, זה ל-5. הייתי עושה את זה פשוט בהתחלה, ואז הכל היה מעתיק אותו כבר עם הנתונים שלו, אבל שכחתי, אז אני מראה לך עכשיו איך עושים את זה ידנית. ועכשיו בעצם בצורה הזאת, יש לי את המסגרת החיצונית, אני יכול להסתכל פה בשכבות, את המסגרת החיצונית, אני יכול להעיר אותה או לא להעיר אותה, יש לי את ה-35 מילימטר שלי, את החורים שלי, יש לי את ה-5 מילימטר שלי, וזה הכל, ואז אני אחר כך יכול לעשות מהלכי כלים, לפי השכבות, אני יכול להגיד סתם דוגמה, מקדח 35 מילימטר, שיקדח לי, נניח אם צריך 13, אז צריך 15, כי זה תמיד קודח 2 מילימטר, רק במקדח של 35 מילימטר, הוא קודח 2 מילימטר פחות. אז אם אני צריך קידוח 13, אני אעשה 15, סתם דוגמה, ויעשה סלקטור, 35 מילימטר, associate with toolpath, close, חישוב. וישמור את זה כמהלך כלי, סתם לא משנה איפה, ואחר כך אני יכול לעשות למשוך את זה מתי שאני רוצה בעתיד. ואז כל משהו 5 מילימטר זה יתביית עליו. אותו דבר גם לגבי החור 5 מילימטר וכן הלאה.